היי חבר'ה, שלום, צהריים טובים, יום שישי, 16-11, אנחנו מסכמים שבוע מסחר. קצת שבוע מסחר חריג, אבל בסך הכל המלצות די טובות, ואני רוצה להזכיר לכם שההמלצות שלנו מפורסמות כאן. אם היה לבריטי דולר אזיאל, היה ליורו דולר, היה לדולר קאד. לא מעט טריידים שאנחנו ממליצים כאן, אוזי פרנק, אוזי קאד, ממש בזמן אמת, אוקיי, כולל וידאוים שעולים לכאן, אז מי שרוצה יכול כאמור לראות את זה כאן. אז בוא נראה באמת מה היה. ההמלצות שלנו נגעו, זה התחיל בתחילת השבוע עם היורו דולר, עם הרזיאל על היורו דולר והרזיאל על הדולר פרנק, אבל המיקוד שלנו, זאת אומרת, אנחנו מאוד המלצנו להסתכל על היורו אוזי, על היורו קיבי, בריטי אוזי, והמיקוד היה בתחילת השבוע כבר להתחיל להסתכל על הצמדים האלה, על האוזי קאד ועל האוזי פרנק. אוקיי, שתי מהלכים מאוד מאוד יפים שעשו. בסך הכל, וגם על היינים כמובן, להזכיר לכם את הפרשים על היינים, מספיק שצמד ייני אחד עולה, השאר עולים, היה על היורו ין ועל הפרנק ין. אתמול ציינתי שיש הרבה רמות לשורטים על צמדי היין, אתם יכולים לראות את זה באתר. יש לנו גם עוד עבודה היה בדולר קאד, אבל הוא די תקוע, הוא תקוע כמה ימים, מאוד מוזר, בצורה מאוד מוזרה ביחס למה שקורה עם האוסטרלים. אבל סך הכל בסדר, סך הכל בסדר, כל ההמלצות בסך הכל עבדו, ואתמול בערב היה איזה רזיאל על הבריטי דולר. עלה אולי 30 פיפס, 40 פיפס, לא עקבתי, לא נכנסתי. זהו, אז בואו, אנחנו חכים לקראת שבוע חדש, אני מקווה שההרמוניה קצת תחזור לשוק, כי הייתה חסרה לנו הרמוניה, ואני מודה ומתוודה שהשבוע יותר הייתי עסוק באפשור צמדים, מה שנקרא סיום הגדרות המערכת, ופתיחת טריידים קצרים, וזהו, מה אני אגיד לכם, מערכת מוכנה, לא נותר אלא רק לסחור. גם בניסיונות האלה רציתי שבכל זאת נרוויח קצת. אתם רואים, יש פה סך הכל גרף ביצועים עולה. וכאן אני פונה אליכם, למי שמכיר את שוק המתח, מעניין את שוק המתח, או כאלה גם שלא מכירים את שוק המתח, ויש להם כאלה שרוצים לחפש אפיק השקעה, מאוד הייתי רוצה לעודד אתכם להצטרף לפעילות הזאת שלנו. סך הכל אני שם כאן מוניטין שלי על הכף, לא יהיה פה הרבה טריידים, אלא מאוד זהירים. עד עכשיו רק עסקתי בפתיחת צמדים, ואני עובר עכשיו למה שנקרא מסחר רגיל, מאוד סולידי, מאוד זהיר, בשאיפה להגיע לתשואה שתנוע לאזור ה-3% בחודש, כרגע אנחנו עומדים על 1.8, אבל שוב, אני לא לוקח את זה כדוגמת את הפתיחה של הגדרות המערכת, סך הכל נראה שהדברים עובדים לא רע במערכת, וציינתי את זה גם לחבר'ה שהתחברו. לא מעט חבר'ה התחברו, לא מעט חבר'ה התחברו, והייתי רוצה לראות עוד רבים מתחברים ומצטרפים אליי. סך הכל לקחנו פה פרויקט יומרני, סולידי, זהיר, בלי הרבה אבואלי, לעבוד בצורה הזהירה ביותר והסולידית ביותר. אז זהו, זה היה לגבי שבוע המסחר. שבוע הבא נחזור לשבוע רגיל, סליחה, ואני כמובן אשמח לראות אתכם מפרגנים, מצטרפים, ממליצים, חולקים את זה בפייסבוק, בכל הקשרים שלכם, שיכירו קצת את האפיק השקעה הזה, ללא דמי ניהול, ללא דמי הצלחה, פשוט פעולות שמשוגרות ישירות לחשבון המסחר שלכם. אני בתחילת השבוע יוציא סקירה חדשה, תבקרו באתר אלבריה, באתר אלבריה, לראות את ההמלצות, תירשמו לאתר, תירשמו, תראו את ההמלצות האלה, הן גם פעמים רבות נשלחות באימייל ישירות לתלמידים, שרשומים אצלנו מן הסתם באתר. אני כאן רוצה לאחל א' לכם שבת שלום, אני רוצה לאחל לתושבי הדרום ביטחון, שקט, שבת שקטה, אני רוצה לאחל לצהל הצלחה, אני כן רוצה שתהיה פה התמדה, אני ברמה אישית רוצה שינתן פה פתרון לבעיה הזאת, אבל בטח לא על חשבון כמה שאפשר פגיעות בנפש. שוב מציע, אם יש לו בעיה, יש לי מישהו בעיה, אין לו לאן לצאת, הבית שלי פתוח, אפשר ליצור איתנו קשר. אני שם כאן את הטלפון שלי עכשיו, 052-848-0888. יש למישהו בעיה, מצוקה, יכול לעלות על האוטו,
נדע להתארגן, נדע להתארגן ולעזור כמה שאנחנו יכולים בימים אלה. אני מאחל לכם שבת שלום, הרבה הצלחה משותפת לכולנו. סך הכל אנחנו עובדים יפה מאוד בשוק הזה, אני רואה איך התלמידים עובדים, רואים שהדברים עובדים נכון, המון חשיבה, אבל השבוע הזה אני מודה, לא הייתי הכי מרוכז, סגרתי את כל מה שיש, לא סחרתי, והייתי הרבה מול החדשות, ביטלתי שיעורים, סך הכל, כולנו בדרך כזו או אחרת מעורבים במה שקורה בדרום. אז שיהיה לכם שבת שלום חבר'ה, תודה רבה לכם.